מה, אני לא אחיה? תשאר פה, לא מחייבים אותך. אתה טוב לך פה, טוב לך עם האמונות שלך, תשאר פה. זה תשובה א'. אני לדוגמה, טוב לי האמונות שלי. אמונה זה דבר טוב מאוד. אחר כך נסביר למה האמונה זה טוב. זאת אומרת, אם טוב לך עם האמונה, תשאר איתה. אנחנו לא נגד האמונה. נפרדות זה טוב, רע זה טוב, סבל זה טוב, שקר זה טוב, אמונה זה טוב. אבל יש הרבה דתיים, חברים שלי, שהוא מאמין שטוב לו, הוא מאמין באמונה שלי. מה נשאר שם? מה הבעיה? שום בעיה. אבל מי שמואס בחוויה של נפרדות, אבל מי שאומר, לא, אני לא רוצה להאמין. נמאס לי להאמין, לא טוב לי זה. מי שמואס ורוצה להגיע לחוויה של היעדר רצון נפרד מוחלט, אם בן אדם אומר, אני רוצה להגיע למצב שלא יהיה לי רצון לדבר אחד יותר מאשר לדבר אחר, אז ביטול והכירת כל האמונה תביא את האדם לחוויית שלמות נצחית. זאת אומרת, אם אתה מאמין במשהו, אז זה יכול להשתנות לך, השם אחד יהיה לך טוב, אם אחד יהיה לך רע. אבל אם לא תאמין בשום דבר, אז לא תאמין בשכל של עצמך, לא תדע שום דבר, ואז תמיד תהיה לאותו, על אותה חוויה שאין בה שום חיסרון. עכשיו, אם טוב לך בעולם שלנו, תשאר, אבל אם אתה אומר, לא, נמאס לי, אני רוצה להגיע להשתוות. רוצה להגיע להשתוות, לך עם האמונה עד הסוף. זה דבר ראשון. עכשיו, ואף על פי כן בפועל, גם החכם האמיתי יש לו אמונה והוא חי עם אמונה. אבל יש לו אמונה רק כאן בעולם שלנו. מה זאת אומרת? כגון לדוגמה, שהחכם האמיתי מאמין שהרצפה לא תיפול עליו, ושהשמש תזרח מחר בבוקר וכיוצא בזה. אלא שבכל מה שקשור להבנת האדם את עצמו, שם אין לחכם האמיתי שום אמונה כלל, אלא רק ידיעה של אמת בלבד. תגיד השם מה? של אמת בלבד. מה זאת אומרת? זאת אומרת, בדברים של היום יום, תאמין, מה אכפת לי? זאת אומרת, מה אני אאמין? אני הבעל הדירה שלי, אני אאמין לו או לא יאמין לו? רוצה להאמין לו, תאמין לו, תפעל איך שפעלת עד כה. אבל בדברים שקשורים לעצמך, למה אני חי, למה אני רוצה, מה משמעות החיים, יש שכר ועונש, יש טוב ורע, בזה אל תאמין בכלל. לא, בעולם החיצוני, יש אוטובוס, תאמין אוטובוס, זה תחנת דלק, זה תחנת דלק. אבל בדברים הפנימיים אל תאמין בכלל. זה הכל. דוגמה, אל תאמין, יש לך בעיה, אבל צריך להיות פה, זה גם אם אין בעיה. זאת אומרת, דוגמה שבא מתוך, כאילו אתה בחרת מתוך האמונה לשקר. או במילים אחרות, תאמין לכל האמונות שבעולם, רק אל תאמין לשכל של עצמך. מה שאתה רוצה להאמין, תאמין. רק אל תאמין לעצמך. זה כאילו, תקלטו, זה הכי טוב, כי אתה יכול, יש לך את כל הטווח. מה אתה רוצה? אתה רוצה להאמין שרוצים אחריך חייזרים? תאמין. אתה רוצה להאמין שלא רוצים? אל תאמין. מה שבא לך? אבל אל תאמין, יש לך את כל מה שאתה רוצה. אבל לא, אבל יש לך את שניהם. אבל תזכור, תדע שזה אמונה. תדע שאתה רק מאמין. כאילו, בפרקטיקה, תאמין שזה הנעליים שלך, בסדר? תאמין שזה לא שלך. אבל תזכור שאתה מאמין, אבל אל תאמין שזה באמת ככה. אל תהיה אתה האמונה, תדע שאתה מאמין. משהו כזה. ולכן, על האדם להטיל ספק אמיתי במהות של הדברים. וברמה החיצונית, על האדם לתת לדברים לקרות מעצמם. דהיינו שאין צורך להילחם בחוקיות של העולם שלנו ברמה החיצונית. אבל ברמה הפנימית, שהיא הצורה שבה האדם תופס את המציאות, שם על האדם לזכך לעצמו מכל שמץ של אמונה. כגון לדוגמה, שאם האדם מבין בשכל של הנפרדות שהגוף צריך לאכול, אין צורך להילחם ברצון הזה. אתה רעב, אז בא לך מחשבה שאומרת, אם תאכל לא תהיה רעב. עכשיו אם אתה תגיד, מי אמר, אולי אם אני אוכל אני רעב, אז אתה בסוף לא תאכל. לא תדע, לא תאכל. אז מה זה אומר? תאמין, אין בעיה. אתה רעב, אתה מאמין שאתה צריך לאכול, לך לאכול. או תבדוק בשכל, זה אותו דבר. אתה לא צריך להילחם ברצון הזה, כי המלחמה החיצונית אינה נצרכת ואינה מועילה במאומה. אבל תוך כדי זה שהאדם אוכל, וחי את חייו כרגיל, תוך כדי זה האדם מוכרח לסנוע ולהשמיד ולהרוג ולאבד את כל האמונות שלו. דהיינו שהאדם מוכרח להבין למה ומה הסיבה שבגללה הוא עושה את מעשיו כרגיל. לדוגמה, אתה רעב, אתה רוצה לאכול, אתה מאמין שאם תאכל יהיה לך טוב, תאכל.
אבל תבדוק למה אני רוצה לאכול, ובזה אל תאמין בשום פנים ואופן. למה? כי אני רוצה להרגיש טוב. הנה, אמונה. שנייה, שנייה. אולי אתה אוכל כי אתה רוצה להרגיש רע. אולי אתה אוכל כי אתה רוצה להרגיש רע. מה אתה יודע? אז זה פשוט, זה כאילו כמו שאמרת מקודם, זה כמו התשובות שרצינו מקודם לקבל. מה? תסביר. נכון שלפני שהיינו בהפסקה. לא, לא, זה ברור. מה אמרנו? ש? שזה הכל אמונה. אני אומר עוד פעם. ברמה החיצונית, אתה רעב, לך תאכל. בסדר? אבל אל תאמין שאתה חייב לאכול. אל תאמין. לא, אני יכול להגיד, אני יכול, אני יכול, לא, אני יכול, שדיברנו מקודם, המקום הזה... כן, אבל כשאתה עכשיו רעב, אתה מאמין לכך שזה לא טוב שאתה רעב. זאת אומרת, מה אני כאילו מבין, אל תהיה אתה רעב, תאכל. אתה רוצה להגדיר את זה ככה, תגדיר את זה ככה. לא, אתה כועס, אל תהיה כעס כולך. אבל גם שמח. גם שמח, אתה יודע. אם אתה הופך להיות שמחה ואתה נבלע בתוכה, אז כאילו אתה נפרד. לא, בעצם אתה כאילו נפלד בתוכו, אז אתה איך אז. ולמה אתה אומר לאכול? אם אתה לא בתוך סיבי אכולה, טוב בתוכו. כי יש שני חלקים. יש את החלק, אחר כך נסביר מה טוב באמונה. יש שני חלקים. חלק אחד, תזרום. כאילו, תפעל איך שפעלת עד עכשיו, לפני שהכרת אותי. אומרים לך, אתה רוצה לאכול, מה עשית? בדקת, בריא, לא בריא, טעים, לא טעים, נכון? תעשה, תמשיך. אתה לא צריך עכשיו לעשות ועדת חקירה. אבל תבדוק מה המניעים שלך, כאילו תחקור, תחקור את הפנימי של עצמך. כן, לפעמים נדע. ואז אתה לא אחוז בחוויה. מה? מעניין עם האוכל. כאילו, אם אני חוזרת למה ששאלתי מקודם, אני יכולה להאמין שאם אני אהיה במקום הנכון, בזמן הנכון, תמיד, אז זה מה שיקרה, אבל אני לא צריכה להאמין שזה טוב. את לא צריכה להאמין ש... כן, לדוגמה. לא, לא, בדברים האלה, אני דווקא אומר לך לא להאמין. למה לא להאמין? כי טוב, כי את כבר מאמינה על דברים של טוב ורע. את הולכת, נגיד, לרעיון עבודה, תאמיני שישלמו לך משכורת בסוף החודש. תבדקי, אבל תאמיני. תאמיני שישלמו לך. תראו, עכשיו היה את המטוס שנתקע, נכון? המטוס נתקע. עכשיו, אם בן אדם היה חי בלי שום אמונה, אולי עולה לשום מטוס. הוא אומר, אני לא עולה למטוס עד שאני לא בודק את הגלגלים של המטוס. לא מאמין. ואני לא אוכל לחם עד שאני לא מכניס אותו לשיקוף לבדוק שאין בתוכו רעל. ואני לא שותה מים עד שאני לא בעיניים שלי רואה איך המים עברו בצנרת עד אליי. אולי יש מזה חומרים כימיים. אולי מישהו יריל את הבאר. עכשיו, אני לא... שנייה. אני לא מסובב את הראש, עד שאני לא יודע שאין לי אקדח מאחורי הראש. אני לא דורך על הבלט, עד שאני לא בודק אם יש מתחת פצצה או לא. אבל לא, אני מאמין שאין פצצה. אני לא פותח את הדלת, עד שאני לא בודק אם יש אריה בחוץ או לא. אתה תאמין שאין אריה. אתה בטוח שאין אריה? אתה לא בטוח, אתה מאמין שאין אריה. תאמין. אבל בתוכך בפנים, תבין מה קורה מאחורה. אל תאמין לזה שאם יהיה הרי זה רע. אל תאמין לזה שכאילו... בסדר, זה רע, אבל תזכור שיש משהו פנימי יותר מהטוב והרע הזה. מה פנימי יותר להגיד? להבין שזה רע. כי ההבנה והחוויה היא פנימית בלבד. ברמה החיצונית של העולם הכל מתנהג כרגיל. בניגוד לאנשי השקר של הדת, שחושבים שכדי להגיע אל העושר, לשם כך צריך לשנות את המציאות החיצונית. רוב האנשים בעולם חושבים שכדי להיות מאושר אתה צריך לשנות משהו בחוץ. כי לא כך הוא הדבר. הדבר היחיד שכן צריך זה שלאדם תהיה מסירות נפש להבין את עצמו באמת. שרק זה יביא אותך לאושר, לשלמות האמיתית. מה זאת אומרת? כדי להיות מאושר אתה לא צריך לשנות שום דבר חיצוני, אתה רק צריך לשנות תפיסה. את התפיסה שלך שאתה חושב, שאתה בטוח שמה שאתה חושב זה נכון, ותזכור שאתה רק מאמין שזה נכון. וזה ישנה לך בתוך אחת החוויה. מה לדוגמה? כל דבר. אתה נגיד מאמין שאתה צריך להרוויח הרבה כסף. שכסף יעשה לי טוב. דוגמה. עכשיו, תאמין שכסף יעשה לך טוב ותלך לעבוד. אבל תזכור שאתה רק מאמין בזה. אז אתה אומר לא לעבוד? אתה שמעת מה אמרתי? לא, לא. עבוד, תירגעו, מה קרה? אמרתי, אל תעבוד. מה זאת אומרת, אל תעבוד? בפנים תהיה משוחרר שגם לא לעבוד זה טוב. תעבוד,
אבל בתוכך מבחינתך שאל תאמין שאתה עובד אפילו, אפילו אל תאמין שאתה עובד, תגיד אני לא עובד, אני בים. לעבוד בכיף. מה? לעבוד בכיף. תתפלו, תתפלו. אתה אומר, אני עובד, קשה לי, איך אתה עוד, אולי אתה בים? אני בים. אולי אתה בים, מה זה לא עובד?